טוב, אני סובב את הטלוויזיה הקטנה הזאת שעל המצלמה, כי אני לא רוצה להסתכל על עצמי כל הזמן, אני מעדיפה להסתכל ישר על המצלמה. אני קצת צרודה, תתעלמו. כן, יש לי קול מוזר עכשיו. היום אני רוצה לדבר איתכם על נושא שקשור על להיות בת. מה זה בעצם להיות בת בשבילי? והפעם, בשונה משאר הסרטונים שלי, זה לא הולך להתעסק באיפור ובאופנה ובטיפוח, אבל יש לזה קשר מאוד מאוד גדול. אז אני מאוד אוהבת אימוג'יז, מי לא אוהב אימוג'יז? אני מתכתבת המון בוואטסאפ, באינסטגרם, אוהבת לעלות תמונות עם אימוג'ים, בפייסבוק. ואני לא יודעת אם שמתם לב, האמת שמדברים על זה היום בעולם המון, זה שהאימוג'ים הם בעצם, נגיד אם יש אימוג'י של איזה בן אדם מנצח בתחרות, או של מישהו רץ, או של מישהו שהוא שוטר, או לא יודעת, כל מיני דברים כאלה, ספורטיביים, חזקים, קרייריסטים, חשובים, הכל, כל האימוג'ים האלה מוצגים בתור בנים. ובאמת הסתכלתי וראיתי שאין אפילו בת אחת שנמצאת בקטגוריה הזאת. כאילו, כל הבנות באימוג'ים הן בדרך כלל מופיעות יפות, מאופרות, קשורות לאיפור, טיפוח, סטייל, אופנה, כל הבאלה באלה באלה. ואני באמת אמרתי לעצמי, כמה פרימיטיבי ושוביניסטי ו... כל כך העולם של פעם, זה כל כך לא מה שהעולם שלנו היום, כי היום בן יכול להיות בת ובת יכול להיות בן, ובאמת אין לזה משמעות לאוי איזה נקבה את, או אוי את כזה בן, כאילו. זה כבר לא, זה פשוט אנחנו תקועים בסטיגמות, וזה נראה לי כל כך מגביל את הבן אדם להיות מה שהוא רוצה להיות ומה שהוא, כאילו סליחה, אני אישה, זה אומר שאני לא יכולה ללכת ולהיות עורכת דין, וזה אומר שאני לא יכולה לזכות עכשיו באליפות אולימפית, בלא יודעת, בריצה, וזה אומר שאני לא יכולה להביע דעה, או שאני לא יכולה להרים משקולות, כי להזכירכם, אני מדברת כמו מורה, אבל אני בצבא הלכתי לתפקיד הכי כאילו רחוק ממה שרוב הבנות הולכות. רוב הבנות הולכות לתפקיד ג'וב, פקידותי. לא שאני חס וחלילה מזלזלת, כל אחת שתעשה מה שהיא רוצה, אבל מה שבעצם אני אומרת זה שאם את רוצה משהו, את יכולה לעשות אותו לא משנה מה. כי אני, אף אחד לא האמין בי שאני אלך להיות לוחמת בצבא. כולם אמרו, את קטנטונת, את רזה, את... אומנם לא הייתי הכי נשית בעולם, הייתי קצת אבו גבר כזאת, או טומבוי, איך שלא תקראו לזה, בילדותי. ואמרו כזה, את חלשלושה, ואת בת, את לא תצליחי, אין דבר כזה לוחמות, או אין דבר כזה בת שנלחמת. ואני בעצם הלכתי לקרבי, ועד היום אני לוחמת, כבר הרבה זמן בצהל. ובאמת יש איתי כל כך הרבה בנות שהן גם לוחמות יחד איתי והן גם ממש שפיציות, וכן יש כאלה שטובות בכושר יותר ממני וגם עשו את זה באזרחות, עבדו על זה הרבה, ויש כאלה שפשוט באו מאפס בדיוק כמוני, וזה נראה לי כל כך מפגר להיות תקוע בבן הולך לעבודה ואישה הולכת למטבח. אני יכולה להגיד לכם שיש הרבה לוחמים שהם הרבה פחות טובים מהלוחמות אצלנו. יש פעמים שהבנות אצלנו יותר טובות מהבנים והן מנצחות אותם במלא דברים והן יותר מוצלחות. באמת כאילו כשעשיתי את ההכשרה להיות לוחמת אז לימדו אותנו שכל מה שגבר יכול לעשות אישה יכולה לעשות ועוד על עקבים. וכן, אם אנחנו יכולות ללכת על עקבים זה כבר אומר שאנחנו יכולות לעשות הכל. אם מישהו אומר לך את לא יכולה לעשות את זה, את בת, בתור רגע תסתכלי עליו ותראי לו שאת יכולה לעשות את זה. לא משנה אם את גם לא יכולה לעשות את זה, תנסי ותעשי את זה. תצאו מהבועה הזאת של אני אישה, אני צריכה להתנהג כמו שהחברה מכתיבה לי, אני צריכה להיות כמו כולן, אני לא יכולה וללכת לשחק כדורגל עם הבנים. אין דבר כזה
זה משחק של בנים, זה משחק של בנות. זה אנחנו הצגנו את זה ככה, אבל זה לא נכון. יש היום רקדני בלט, בנים שהם רוקדים בלט. ויש היום אלופות עולם בג'ודו, ויש כל כך הרבה דברים. המסקנה שלי מכל מה שאמרתי עכשיו, שזה בעצם לא בסדר. זה נשמע לכם דבר מאוד קטן, אבל זה כל כך גדול ומשפיע עלינו. כשאני רוצה לכתוב לחברה, אני עכשיו הולכת לחדר כושר. ואני רוצה לשים לה מישהו עושה משהו ספורטיבי. ולא, אין שם אימוג'י של בת עושה משהו ספורטיבי. יש רק בנים. זה מאוד גזעני וזה מאוד כאילו סטיגמטי כזה. נראה לי המצאתי מילה חדשה, לא יודעת, אבל אתה לשם, אתה לשם. לא, פשוט לא. אז always בעצם הם אלה שחקרו את זה ושמו לב לזה. למי שלא יודע, זה החברת טמפונים והפדים האלה של היגיינה נשית בעולם כולו, האמת. ואני לגמרי תומכת ב-Always על מה שהם עשו. זה נראה לי מאוד חכם לתת לזה תשומת לב. והאמת שגם העליתי לאינסטגרם שלי, הנה התמונה, העליתי את האימוג'י שאני חושבת שמתאים לי בחיי היומיום, שזה בעצם לוחמת בצהל. רשמתי בערך מה שאמרתי בסרטון, אז אתם יכולים ללכת לראות. אם אתם ואתן רוצים לקחת בעצם חלק מכל זה, שהי, תשימו אימוג'י גם של בנות שעושות בדיוק מה שהבנים עושים, כי גם אנחנו יכולות להיות דרעתניות וספורטיביות וחזקות והכל וקרייריסטיות ומה שלא יהיה. כי כמו שיש שוטר, גם יש שוטרת היום. אתם רואים את זה בשטח. אז באמת, אם אתם יכולים להפיץ את זה באינסטגרם, בפייסבוק, איפה שבא לכם, את הקטע הזה עם האימוג'י, אז אני חושבת שזה באמת יעזור למהלך. וגם אני אשמח לשמוע בתגובות למטה, אני באמת קוראת את זה, סתם שתדעו, בעצם איזה דבר אתן עושות שאתן מרגישות חזקות, שאתן אומרות, אני יכולה לעשות את זה כמו הבנים. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. וביי!